שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. רבים פונים אליי ואומרים לי, נועם, משום שזהו שמי, אומרים לי, נועם, כמה סרטונים עשית ביוטיוב? אז אני עכשיו ספרתי כדי לענות לכם על השאלה בסרטון הזה. כמה סרטונים יש לאבא קריר? עכשיו ספרתי, עכשיו התשיעי ל-11-2021, תשיעי בנובמבר 2021, נכון להיום יש לי ביוטיוב 5,120 סרטונים. 5,120 סרטונים ביוטיוב, בערוץ של אבא קריר, שאתם צופים בו כעת. כמה צפיות? סך הכל, לכל 5,120 הסרטונים ביחד, סך הכל 21.5 מיליון צפיות. 21.5 מיליון צפיות. 5,120 סרטונים בערוץ של אבא קריר. 5,120 סרטונים. יש עוד מישהו שעשה כזה הרבה סרטונים? ו-21 מיליון צפיות? זה מלא. 21.5 מיליון צפיות? זה סכום ממש גדול. 5,120 סרטונים? הבן אדם הזה שעומד מולכם עכשיו עם חולצה כחולה, עשה בעצמו, העלה ליוטיוב 5,120 סרטונים, ביותר מ-14 שנים. יותר מ-14 שנים אני יושב פה ומעלה סרטונים, והגעתי ל-21.5 מיליון צפיות. הישג נאה. תצפו בהרבה סרטונים שלי, שזה יעלה. להתראות.